אהלן חבר'ה, זה קילר מנהל, אני הולך להראות לכם סרטון קצר על MU אולטימייט. MU אולטימייט זה משחק שישראלי ייצר, אם אתם לא יודעים. נראה לי שישראלי ייצר, כולם אומרים שכן. עכשיו אני אכנס למשתמש שלי. וגם המשחק הזה מזכיר טיפ-טיפה את דיאבלו. זה החייל החזק שלי, זה חייל שהרגע עשיתי לו ריסט. מה זה ריסט? ריסט זה כאילו, אתה הופך לרמה 1 מרמה 400 ואתה הופך פשוט ליותר חזק ואתה יכול לקנות לך כל מיני דברים. אז דבר ראשון אני אלך שחקן חלש, אני אקנה לו פה מגן כי אין לי פה חרב בכלל. שנייה, אין לי... בעצם יש לי המשחק הזה טיפה מזכיר דיאבלו. אוקיי, בוא נקנה לו סטים. הנה סט. פאק, אני לא יכול לשים אותו, אבל לא משנה. אז אוקיי, זה השחקן החלש שלי, ואני אראה לכם עכשיו את השחקן החזק שלי, כי אין לי באמת מה לעשות עם הקקה הזה. אוקיי, עכשיו אני משחק פה. זה מכה מיוחדת שכאילו בא לכם, אתם בוחרים מה להיות. בואו אני אראה לכם איך אתם בוחרים ואיך אתם עושים. סוויצ'רטר. אוקיי, יש לכם פה קריט, או יש לכם DK, יש לכם BF שזה אפייה, דארק לורד, מג'יק גלדיאטור, DK שזה מה שאני, ודארק וויזר שזה מה שהיה לי פעם ב-MU ישראל, שזה האמש שחזר. זה מה שיש לי כרגע, שזה הוא. אתה פשוט עושים לו ID, את ה-ID שלו בלה בלה בלה. סתם, הנה, ויש לי שחקן. עכשיו אני עושה דילית, אני לא צריך אותו. אוקיי, הנה הוא נמחק. הנה, אני עכשיו אראה לכם כמה דברים איתו. הוא תכף הולך להגיע לרמה 400. אני יודע שהמשחק הזה מזכיר דיאבלו. פשוט כאילו עכשיו יש דיאבלו 3 והרוב משחקים בו. יש לי במשחק ב-MU דבר שקוראים לו BC, שזה כאילו זה כזה כמו קרב כזה. לא קרב, יש לכם מפלצות והכל, ואתם צריכים לעשות משהו לנסיך. הוא כאילו נושם, הוא כזה, והוא לא טוב הכל, והוא לא בסדר. ואם הוא מת, אתם פשוט נפסלים. ואתם צריכים להתחיל הכל מחדש אם אתם שחקנים טובים. הנה חבר שלי. יש לי פה שיטה, בהם שזה יעשה לי את זה אוטומט. נגיד סתם הם מרביצים לי, אני רק אעשה את המכה הזאת. אופסי. עכשיו זה עושה לי את זה אוטומט, אני לא לוחץ בכלום, אני נודר לכם. פשוט עושה את זה אוטומט. פאק. והנה זה נעלם. לא פאק. ובערך פה זה כל המשחק. עכשיו אני אעבור עיר. כדי לעבור עיר אתם לוחצים על צדיק, ואתם צריכים לעבור הרבה רמות כדי להגיע לכל מיני מקומות. עכשיו אני אלך את DV3. אוקיי, זה מקום פה, יש בו מפלצות, אופה. ולעשות שחקן זה פשוט נכנסים לאתר של ה-MU.
אתם פשוט נכנסים לאתר ונרשמים, ויש לכם שחקן אבל מתחיל. עד שאתם מגיעים לזה אתם צריכים לבקש פארטי ממישהו. פארטי זה אימון וריסט, אתם תהיו בריסט, אתם תקנו שריונות והכל. אני עוד שנייה עושה ריסט, בוא נראה איזה רמני 382. אז יאללה ביי חבר'ה.